איך לשדר את הרגש, לא לעצום עיניים, לחשוב מה אתה חווית בזה, חוויות שלך, קשר עין עם הקהל. של עבודה בקבוצה זה שאת מקבלת פידבק מאנשים, הביטחון עולה. זה לגמרי פלטפורמה אחרת מאשר לשים את המחשב בבית ולשיר. זה לגמרי אחרת. אתם לדעת איך זה על אמת. הצלחתי להשתחרר, כן. וזה מאוד חשוב. קבוצה שאנחנו מכירים, וגם אם הקבוצה היא בימי קורונה, זה נותן ביטחון ורואים למה הולכים ואיך הקהל מגיב. מאוד חשוב. כדי להוכיח לעצמי שאני באמת יכול להגשים את החלום שלי. אני מול כולם, אני הייתי בלחץ, כאילו, ממש, וגם הייתי בטוח שזה לא נשמע טוב, להפציץ וכן להאמין בעצמי וכן לתת את המיטב. להיפתח לאנשים ולשיר ליד אנשים שאני לא מכיר. היה כלי מאוד מאוד חשוב שלקחתי, שזה לקחת את השיר, ובאמת לעשות עליו עבודת מחקר, לקחת את זה למקום שלי. הפחד מקהל ירד משמעותית. לשיר מול אנשים בכזו חופשיות זה משהו שלא חשבתי שיקרה. לקיים את הדו-שיח עם הדמות ששרה ולמי היא שרה ולקבל את הפידבק חזרה ולשיר מתוך מקום של רגש. המנעד שלי וההבדל בין הצלילים או הצלילים שאני יכולה להגיע בזמן תרגול לעומת הצלילים שאני יכולה לשיר בהם, שיש הבדל של שמיים וארץ. הכרתי פה את האנשים שבאמת זה גם פורום שמאוד נוח ונעים להיות בו כדי איך לחזק את עצמי כדי שאני כן אגיע לזה, לא פשוט לשים על זה איקס ולהגיד אני לא שם, אני אשיר רק בטווח הנוח שלי, אלא באמת זה גם לבחור את השירים להופעה שהם יהיו במקום שנוח לי, וגם בנוסף איזה תרגילים אני צריכה לעשות כדי לשיר את השירים שאני רוצה לשיר ואני עדיין לא שם.